הקיץ מצילים את חתולי הרחוב. זהו דף פייסבוק שפתחנו לפרויקט המימון, פרויקט המימונה, שוקט. אז אנחנו באמת ראינו את אסף אתמול באורלי וגיא, וראינו שהחשיפה עולה ועולה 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 ועולה, וזה לא רע בכלל. אנחנו כבר בחצי הדרך. חצי הדרך. זה עדיין לא מספיק, אנחנו צריכים את העזרה שלכם, שתפו את הקישור, ובואו נסיים עם זה. אנחנו רוצים שכל בעלי החיים לא יהיו צמאים, ויהיו מבסוטים, כי הקיץ הזה הוא גם שלהם.